אילן שחף, בן 26, במקור מחיפה, עכשיו רמת גן. ולמה באתי לדה וויס? באתי לדה וויס כי הגיע הזמן שאנשים יכירו אותי כמו שאני, יזהו אותי. כל מה שיוצא בזה, נראה לי. אני לא ממש כותב, ואני לא הרבה מלחין, אני קצת מנגן, אבל למען האמת לא היה לי כל כך הרבה זמן בשנתיים האחרונות, הייתי קצת עסוק בהופעות. אבל אני לא שולל כלום, אני רוצה להתחיל עם הכל, לאסוף חומרים, לכתוב, להלחין. אתה עושה משהו שהוא מקצוע כזה, שהוא שירה או משחק או כל משהו, אמנויות הבמה, אם אתה עושה משהו שאין בו את התשוקה, אז הוא לא שווה. ולא משנה איפה הופעתי ומה עשיתי, ברגע שזה נהיה עבודה של כסף, אז זה כבר לא שווה את זה. ברגע שאתה כבר לא מתרגש מזה, זה כבר לא שווה את זה. ו-The Voice זה בדיוק המקום הזה שיביא אותי למיצוי, אני מאמין, כמעט מוחלט של היכולות שלי, אפילו מוחלט. והגיע הזמן לקצור את הפירות שזרעתי בשנתיים האחרונות. כשהוא אוהב את העיר, תמיד הוא אומר לה. אני עולה לבמה דבר ראשון, ידעתי שהשיר מתחיל בקטן, ידעתי שאני צריך להקטין ו... זאת אומרת, אם יסתובבו זה יהיה בפזמון. לחץ. בעיקר אני חושב דאגה על המילים, כי לא יודע, חייבים למצוא משהו לדאוג. תמיד הוא אומר לה, חוזר ואומר לה. לחץ, אבל יותר נוח להופיע מול כיסאות ריקים, לפחות בהתחלה. לא חשבתי בכלל אם הם הולכים להסתובב או לא. ורק אני מרוב אהבה שותק. רק אני מרוב אהבה שותק. עכשיו במקרה לא חשבתי על מישהי כששרתי את השיר, אבל בעיניי זה פשוט שיר אהבה מדהים, והמילים שלו מדהימות. רק אני מרוב אהבה שותק, מרוב אהבה שותק, שותק. נהניתי וזרמתי, ואחרי שהם הסתובבו איתי בכזה היי שיכולתי להמשיך לשיר את מחוז מתוקים ישר אחרי זה. שותק. אחרי שכולם מסתובבים, מרגישים, מרגישים מדהים, מרגישים מדהים, ענה לי על כל הציפיות. תמיד ששאלו אותי, מי אתה רוצה שיסתובב לך? אמרתי, כולם. אחרי זה אני כבר אבחר, אחרי זה אני כבר אבחר, כי מה זאת אומרת, אתה רוצה שכולם יאהבו אותך. רמי, אני אלך איתך! בחרתי ברמי בסוף, כי האמת היא שזה מה שחשבתי מראש שיתאים לי יותר. אני חושב שבסגנון שלנו רמי ואני יותר מתאימים, אני חושב שבעבודה בינינו יהיה לנו קצת יותר חיבור. אביב הוא יותר רוקר ואני לא רוקר, אני בחרתי פה במין בלדת רוק שהיא במקרה בלדת רוק. רוב אהבה שותק, שותק.